המשפט הידוע אומר לנו, הווה דן את כל האדם לכף זכות. כף זכות, קשה לדון. לפעמים אנחנו רואים דברים או לא מבינים. הדברים נראים א', ואתה בסוף מגיע למסקנה ב'. לדון לכף זכות זה אחד הדברים הלא פשוטים, אבל המאוד כדאיים לכל אדם ואדם לעשות. למה? כי העולם שלנו מונהג במידה כנגד מידה. ועל הנושא הזה של מידה כנגד מידה יש הרבה מה לומר. וכל פעם אנחנו נדבר עליו מזווית אחרת. הזווית שאנחנו רוצים לדבר עליה עכשיו זה בנושא הזה של זכות, וזו אחת הדוגמאות. אם אדם רואה פלוני, במיוחד תלמיד חכם שחס וחלילה עשה עבירה, צריך לדון אותו לכף זכות שמא חזר כבר בתשובה אולי. בדרך כלל אם מדובר בתלמידי חכמים יראי שמיים, הם יעשו תשובה אם ידוע להם שהם עשו חטא. גם אדם רגיל יכול להיות שמה שאנחנו רואים אולי לא מבינים לגמרי. לפעמים רואים אדם, אתה יודע את ההנהגות שלו, אולי הוא יראה לבוש בצורה שלא מוצאת חן בעינינו, אבל יכול להיות שמדובר באדם שהוא משכמו ומעלה. אחד הסיפורים מדובר על איזה רבנית שהייתה באיזה הרצאה מסוימת, וכשהיא באה לדבר פתאום קם איזה אחת מתוך הקהל שצועקת, די די אנחנו כבר לא צריכים את זה, מספיק. היא שמעה את זה, לא הבינה, ההרצאות שלה לא רוצים לשמוע, מה זה פגע בה? כמדקרות חרב לתוך ליבה נפגעה, אבל איכשהו בלעה את זה לפני הציבור, היא לא רוצה להגיע למחלוקות ולא שום דבר. כשאותה אחת חזרה, זה אולי עוד פעם או פעמיים, והמשיכה את ההרצאה ואת הכל, את כל הדברים מסביב לזה. תראו לכם את התחושה שלה במהלך כל ההרצאה שלה, באיזה בושת פנים, ואיך היא חשבה ומה היא חשבה על אותה אחת שהעירה את ההערה שכבר לא רוצים לשמוע את הדברים האלה. הסתיימה ההרצאה. אותה אחת באה לפרגן ואומרת לה, איזה דברים נפלאים, איזה זה, איזה יופי, כל השבח והלל והרנן על כל ההרצאה של אותה רבנית, והיא לא הבינה. רגע, בתחילה שום דבר לא רוצה לשמוע, די מספיק, זהו להפסיק. ולאחר מכן, כל דברי הלל, מה קרה, מה מדובר? אמרה לה, לא, מה? בהתחלה כשאני אמרתי את מה שאמרתי, פשוט מישהי שמדליק את המזגן, זה היה יותר מדי קר, אז אמרתי לה, לא, לא, לא צריך, שמספיק, שלא צריך את המזגן הזה. נפל, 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 הסימון, מה שנקרא, ההבנה לאותה רבנית, אוי ואבוי, מה חשבתי עליה? באיזה מצב הייתי? איך נפגעתי? מה חשבתי עליה? איזה דברים? היא באה הביתה לבעלה, שהיה גם תלמיד חכם, וסיפרה לו את הסיפור, אבל רק את תחילתו של הסיפור. ואמרה לו, מה היית חושב? אמרה, מה זה דבר כזה? צריך להוקיע אותה, לעשות כך וכך, לבזות מישהי ולהגיד דברים כאלה. ואז היא סיפרה לו גם את סוף הסיפור. הוא אמר, שומו שמיים, יו, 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 איזה טעות. שימו לב איך אפשר לטעות. הנה, אני עכשיו עושה לכם ככה. תראו לכם שאתה עושה ככה. חושבים שהוא אומר שלמישהו אולי אין שכל, אבל זה לא נכון, מגרד לו פה פשוט. צריך לדון לכף זכות, זהו זה. זה נראה כך, אבל לא תמיד אנחנו יודעים על מה מדובר. לא תמיד יודעים על מה מדובר. הדבר היותר בזה, שלפעמים גם דינו של האדם תלוי ועומד בשמיים. יש הרבה מצבים שהאדם עושה פעולות בחייו. ואדם הזה יש לו צד של זכויות, יש לו צד של חובות, וצריכים להכריע בשמיים מה לעשות איתו ואיך לדון אותו. אין הכרעה. אלה שלזכותו ואלה שמקטרגים עליו, לא כל כך לזכותו מה שנקרא. הצדדים שווים, אין הכרעה. מה עושים? מגלגלים לאותו אדם את אותו מצב כאן בעולם למטה. הוא יראה את המצב הזה, הוא ישפוט. או שזה יקרה לו עם מישהו, והוא יצטרך להכריע ונראה מה הוא יאמר, או שזה יקרה בין שני האנשים, ויראו מה המחשבה שלו, איך הוא חושב. אם הוא ידון לכף זכות,
והמקרה הזה מאוד דומה למקרה שהיה לו, שדנים עליו בדיוק בשמיים. אבל הוא לא זוכר, מי זוכר? אבל יודע כל תעלומות הקדוש ברוך הוא, כי אין דברים שנשכחים ממנו, כן? שום דבר. לא נשכח מאת השם, כל פרט ופרט וכל תשלום. וזהו, האדם מסתכל, דן. אם הוא דן לך בזכות, הוא לא דן את האנשים, הוא דן את עצמו. האדם דן את עצמו. באותו רגע כך נגזר בשמיים. ואם הוא דן לכף חובה, יוצא שהוא דן את עצמו לכף חובה, וכך יכריעו עליו בשמיים. אז תגידו לי, רק מהצד הזה, מה משתלם? מעניין. האם משתלם לדון לכף זכות, או לדון לכף חובה? אבל לפעמים אנחנו בז עצבנים, לפעמים זה מה זה מרגיז, לפעמים זה נראה כל כך, כל כך לא צודק. וזה נראה כל כך, כל כך שאנחנו רוצים להרשיע את אותו אדם ולהגיד כך וכך. אין שום סיבה ללמד עליו זכות, אבל זה אפשרי. אפשרי בכל זאת למצוא צד של זכות בכל אדם. ידעו את זה שהסנהדרין, אם הסנהדרין של 71 הייתה כולם מכריעה פה אחד, ואומרת, היהודי הזה רשע גמור ואין לו שום צד של זכות, הוא היה יוצא זכאי, זה לא משפט צדק. והצילו העדה, צריך שתהיה, שהבדין הזה יוכל ללמד צד של זכות, יהיו כאלה שיראו בו צד של זכות. לא ייתכן הרשעה שהיא גורפת של כולם. חייב להיות צד של זכות. זה לימוד גדול מאוד מאוד לנו, ואני מקווה בעזרת השם, שבנקודה הקטנה הזאת, לא נכנסו לעמקים ולתהומות של הזה, אבל הרעיון, והחכם מבין בליבו, כל אחד לוקח, עושה את החשבון, מעבד את הנתונים, הוא מגיע לתוצאות. בעזרת השם יתברך, גם אנחנו נגיע לתוצאות.